הצלחה והישג לטיפול פוריות ניסיוני וחדשני בישראל. תינוקת בריאה נולדה לזוג הורים שבמשך 7 שנים ארוכות עבר מסע מפרך של ניסיונות כושלים להרות. כש-IVF לא מספיק, עכשיו יש בארץ IVA שנותן תקווה חדשה לכל מי שאיבדו את הפוריות בגיל צעיר. נוב ראובני פגש היום את האם המאושרת ואת הרופאים. אז היום ראית הרחם כ7 מילימטר, זאת אומרת שכבר יש זקיק שמתפתח. לפחות 1 מכל 100 נשים סובלת מתופעה שנקראת מנופאוזה מוקדמת. הווסת נפסקת מוקדם מהרגיל והביציות מפסיקות להבשיל. כשאותן נשים מעוניינות להיכנס להיריון, לרפואה יש מעט מאוד מה להציע. כמובן יש סיבות גנטיות, יש סיבות אנדוקריניות, אבל לרוב סיבה היא לא ידועה. האופציה היחידה זה בעצם תרומת ביצית. יש לנו גם נשים שהגיעו בגיל 20, שפשוט הווסת הפסיקה ועושים בדיקות ורואים שהשחלות לא מתפקדות. כלומר, נשים שבכלל עוד לא חשבו על איזה תואר הן ניגשות באוניברסיטה וכבר מקבלות גזרה של יכול שלא תוכלי להביא ילדים מהביציות שלך. במטרה למצוא בעבורן תקווה, הרחיק דוקטור גרין מבית החולים ברזילי עד ליפן. שם הוא התמחה בטיפול ייחודי וניסיוני שמנסה להשיב את הפעילות שמביאה להבשלת הביציות. זה אתגר שאמרתי שאני רוצה לקחת על עצמי, ואם זה הצליח ביפן ובעוד מדינות בעולם, אין סיבה שלא ננסה להביא את זה ולעשות את זה בישראל. מדובר בניתוח זעיר פולשני שעונה לשם IVA. במסגרתו מוציאים חלק קטן מרקמת השחלה. במעבדה האמבריולוגים חותכים את הרקמה בצורה מסוימת, ולאחר מכן אותה רקמה מושתלת בחזרה בסביבת השחלה בגוף. גם כשהווסת מפסיק, עדיין יש ביציות בשחלה, אבל אותן ביציות הן בשלב ביולוגי רדום, וראו שיש שיטה בעצם מכנית לחתוך את רקמת השחלה בצורה כזאת שאותו מנגנון מפסיק לשמור על הביציות הרדומות ובעצם משפעל את הזקיקים להתחיל להתפתח. ברזילי הוא בית החולים היחיד בישראל שמציע כרגע את הטיפול במסגרת מחקר. עד כה מבין כ-20 נשים שעברו אותו, 3 נכנסו להיריון, 2 הריונות לא צלחו, אבל לפני כחודש נולדה התינוקת הראשונה בישראל כתוצאה מהניתוח הייחודי. מה שלום מיליה? ברוך השם, בסדר, חמודה. עדיין אנחנו בהתרגשות, לא מעכלים. במשך 7 שנים ניסו ארלין ובן זוגה להיכנס להיריון ללא הצלחה. כל הטיפולים שעברו כשלו. כל פעם שאתה הולך לטיפול, אתה חוזר, הטלפון מהמזכירות לא הצליח, וזה אכזבות. עברתי 9 טיפולי שאיבת ביציות והחזרות שלא צלחו. אחרי הניתוח בטיפול העשירי זה צלח. אני מגדירה את זה כנס. את מיליה זכה לילד מי שהגיע עד יפן כדי להביא ארצה את הטיפול שיאפשר לה לבוא לאוויר העולם. כשנסעתי לשם לא ידעתי מה יהיה, אבל אמרתי שאם נצליח להביא נפש אחת מכל הסיפור הזה, אז זה ישווה את הנסיעה, ואני מקווה שזאת, אבל לא הלידה האחרונה שאנחנו נקבל. חשוב להדגיש, מדובר עדיין על טיפול ניסיוני במסגרת מחקר, ומידת ההצלחה שלו ברמה הסטטיסטית עדיין אינה ברורה, אך הלידה הראשונה בישראל שמגיעה בעקבותיו, לצד עוד כ-40 לידות ברחבי העולם, בהחלט מספקות שביב של תקווה.